אנחנו במסגרת שנת הבריאות, אורח חיים פעיל ובריא, אנחנו עושים פה היום הפנינג בריאות לכיתות ח'. זה חלק בעצם משבוע שלם של הפנינג בריאות לשתי חטיבות, חטיבת שזר וחטיבת בן צבי. אנחנו רוצים להקנות לילדים ערכים של אורח חיים בריא, הן מבחינת תזונה, הן מבחינת ספורט, ועוד ועוד, כמו למשל הרגלים נכונים לגבי אישון, לגבי בריאות השן, לגבי רפואת ספורט נכונה. אז לכן גם את כל השבוע הזה בנינו בצורה כזאת של הרצאות, של אורתופדים, של מומחים בתחום שלהם. הבאנו לילדים טיפולים אלטרנטיביים, אנחנו כאן לפנינו ילדים ובעיקר בנים, דווקא אני שמחה לראות שמטפלים ובאו לטיפולים, ושישאיר להם טעם של עוד ובמחשבה לחיות חיים בריאים. אנחנו יודעים כמה זה חשוב שהילדים ידעו מה לאכול, איך לאכול, כמה ספורט לעשות ואיך לעשות, ושכולם יעסקו בזה. הילדים מאוד נהנים, אנחנו עוד יותר. אנחנו גם פה בתפוח הקפדנו להרים איזושהי תערוכה שעוסקת גם כן בנושא של בריאות, של כיתות ט' מחטיבת בן צבי, ואנחנו מאחלים לכולם יום מוצלח, שבוע מוצלח, ולבריאות.